טוב, אז אני אעשה שיתוף. אני רק אגיד שבשבילי המצב, אני עובדת הרבה עם ילדים עם טראומות ועם מבוגרים פוסט-טראומטיים גם, אבל המצב הוא חדש, ובעצם אני הבנתי שההתערבויות של אחרי טראומה זה שונה מאשר התערבויות בעת שהטראומה מתרחשת, ומכאן נבע הצורך לחדד בדיוק את ההבדל. ושוב, אני גם אשמח לאיזשהו דיון אחר כך, ולשמוע עוד עמדות ועוד גישות, כי יש כל מיני גישות. אז קודם כל, אחד הדברים שהבנתי זה כל הנושא הרגשי, שבזמן שהפחד מאוד גדול ומנהלים מצב חירום, אז יש פחות מקום לדבר על הפחד ולהתעמק בו, כי אנחנו המון פעמים מושכים למקום של שיח רגשי, אבל כשזה מצב חירום, אז הרבה פעמים שמים את זה בצד. אני מכירה את זה, כשיש מחלה למשל של מישהו וצריך לנהל מצב חירום, אז הזמן שמתמודדים רגשית הוא אחרי שזה נגמר. אם מישהו הולך לאיבוד באיזשהו, אני אומרת דברים שאני מכירה מניסיוני, הולך לאיבוד באיזשהו הר בנפאל הרחוקה ובשלג וכאלה, זאת אומרת המתח והאיבוד הרגשי הוא כשמגיעים, אז יש את הפורקן, אבל עד שלא מגיעים למקום הבטוח, אז פשוט צריך להתנהל ולתפקד, אז הדגש הוא על תפקוד. וזה משהו שבשבילי לחשוב על זה עכשיו, איך מציעים עזרה לאנשים שהם ממש אפילו בחדר האטום, ומחכים והלחץ הוא אדיר, ואפילו יש סכנה מבחוץ כרגע, ממש ממשית, אז אני מבינה שבעצם אחד הדברים החשובים זה לעשות את העיגון במציאות, בתחושת הביטחון, ויש כל מיני טכניקות לעשות את זה, טכניקות כמו למשל להסתכל ולהגיד למטפל איזה דברים אני רואה שיש מסביבי, מי אני רואה שיש מסביבי, דברים שהם נורא קונקרטיים, דברים נורא של מציאות, לספור עד 20, דברים שהם ברמת המישור הממשי. זה לפעמים שואלים בטלוויזיה כשמראיינים את אותם אנשים שראיינו אותם והם היו בחדר האטום, הם לוחשים ובשיא הפחד, ואם אומרים למישהו זה בטח נורא נורא מפחיד, וזה לא בדיוק אולי עוזר לו באותו רגע, לחוסן שלו כרגע, להתעמק ברגש הזה של הפחד. אז אני ככה אספתי כמה דברים ואני אפתח את המצגת, ואני פתוחה לכל הערה אחר כך ונשמח לשמוע גם עוד עמדות ודעות. אז רק שנייה. טוב, אני רואה שאני התחלתי. אתם רואים את השיתוף? רואים אותו? כן? אוקיי. אני שמתי לעצמי, שיהיה חשוב להגיד על עקרונות העבודה למקצועות הסיוע. באופן כללי, כי אנחנו נורא חשופים לטראומה משנית, ואנחנו מאוד מגויסים לפעמים כלפי האחר, ושוכחים לפעמים את עצמנו. ואני רוצה לציין ספציפית על מקום של יצירה, שגם מחקרים הראו ממש עד כמה יצירה של המטפל, תגובה ביצירה של בכלל מקצועות סיוע, לא רק מטפלים באמנות, הם יכולים לעזור בצמצום טראומה משנית, והיו מקומות שבמחקר שעשתה דפואה, היא זכתה בפרס בצרפת, בעצם עשו קבוצות של אנשי סיוע, ונתנו למשתתפים קיט לכל אחד, עם קיט של יצירה, והשאירו להם זמן ליצור, ולעשות את הפגישות המשותפות האלה של ביחד. אנחנו כנראה הולכים לקראת תקופה ארוכה של התמודדות. אני זוכרת שבזמן הקורונה הייתי בתוך קבוצת מטפלות, שבאופן קבוע יצרנו ביחד מרחוק, עשינו גם עבודה ביומן ויזואלי, ואפילו עשינו עבודה של אמהות ובנות, אמהות וילדים. אז הרבה פעמים לא מפנים לזה זמן, אלא הם קובעים. אז אני כאילו מזכירה את זה לכולנו, שיש לנו את הכלים האלה, ואפשר גם להעביר את זה הלאה, לצוותים שאנחנו אפילו עובדים איתם, להגיד, אנחנו עוצרים, אנחנו לוקחים את הזמן, ועכשיו אנחנו ממשאבים את עצמנו. זה פשוט יכול למנוע את הטראומה המשנית שלנו, ולצמצם אותה, המקומות האלה של מישוב עצמי. נושא של חמלה עצמית, גם היה חשוב להגיד, זה שגם הראו איזשהו מחקר, זה גם בתור הורים חשוב שנזכור את זה, שאימהות, הורים שמדדו, בדקו בסקלות, קוראים לזה סולמות מדידה, את רמת החמלה העצמית שלהם, ככל שלהורה היה יותר חמלה עצמית, אז זה השפיע, הראו השפעה על ההבראה של הילד.
על יכולת ההתמודדות של הילד הפיזית, ברמה של ההתמודדות של הגוף שלו עם המחלה. ברור שזה לא רק זה, ברור שדברים שלא בשליטתנו, אפילו אולי רוב הדברים, כשזה משהו בטח בריאותי, זה לא בשליטתנו בהכרח, אבל יש משמעות מאוד גדולה לחמלה העצמית של ההורה. אז יש אולי את הדוגמה שהיא קצת נדושה, אבל היא פשוט נורא נכונה, ואין לי כרגע דוגמה אחרת, עם במטוס שאומרים ההורה, תשים קודם אתה על עצמך את החמצן, ואז תתפנה לילד שלך, וכך תוכל להיות בשבילו. אז העבודה שלנו לעצמית, כאילו לסמן לנו כמה זה משמעותי וחשוב, גם בשביל תפקד כהורים, וגם כמטפלים. המקום של מנהיגות והובלה, אני חושבת שאנחנו כרגע, הרבה מאיתנו מרגישים את זה, כמה זה חסר בארץ, במדינה. כאילו אנשים במצב מצוקה, לפעמים צריכים שמישהו יגיד להם, קונקרטית, זה לא צריך להיות עכשיו משהו, זה פשוט ירגישו שיש מישהו שקצת מוביל אותם, זה גם כמו בהתחלה קבוצה, אצל רונן ברגר, יש באחד המאמרים שלו את התפקיד הבמאי של המטפל, שיש חרדה בהתחלה, איזה חוסר ביטחון, עוד אין מרחב בטוח, והמשתתפים צריכים עוד יותר הובלה של המטפל. ואני חושבת שגם כשאנחנו באים לסייע, אז המקום של יותר לקחת את ההובלה ולהנחות, ולתת את הביטחון הזה שיש לנו את היכולת לעזור ולתמוך. בסדר? אנחנו לא מדברים פה על הצלות ודברים, אלא פשוט לעזור ולתמוך. רמה של יכולת הובלה של אנשי מקצוע. רשמתי את המקום של משימות מובנות שנותנות ביטחון, ואת המקום של הנחיות פשוטות. אוקיי, אני אעבור הלאה. פה, עבודה עם יצירה, כאילו כתבתי על חומרים נשלטים, כתבתי על עבודות שהן בעצם עוזרות לייצר תחושה של ביטחון והכלה, שזה למשל מנדלות וצביעת שטחים, דפים לצביעה שממלאים וקולאז'ים, כל אותם דברים שעוזרים לאיסוף ולתחושת השליטה. שימוש בקלפים, אני מוצאת שזה עם נוער, לפעמים הם לא כך רוצים תמיד ליצור, מרגישים קצת גדולים, אבל כשהם צריכים משהו קצת מובנה, הקלפים מאוד עוזרים להם, זה מרגיש להם כאילו גדולים, לבחור קלף שמייצג מקום בטוח, לבחור קלף שמזכיר לך חוויה, לבחור קלף שהוא, לבחור גם כל הסיסמאות למיניהם, כאילו סיסמאות של גיל הנעורים, אני יודעת שלדבר איתם בשפה שלהם, אבל הקלפים נורא יכולים לעזור לזה. דיאלוג בציור עם מבוגר, שזה תחושת ביחד, ולשים לב, אולי הילד זקוק דווקא למרחב אישי. יש חוויה של פולשנות כללית בטראומה, אני חושבת שכל יש זעזוע של המרחב האישי, אז פה זה רגישות ואינדיבידואלי כמובן. רשמתי עבודות שאפשר לעשות בשקט, כי זה נורא המחשבה הזאת של הילדים שצריכים להיות בשקט בחדר אטום, ויש שם אנשים מסוכנים בחוץ. אז אני חושבת שאולי כדאי שהורים יכינו מראש חומרי יצירה וקולאז'ים ומספריים וחומרי כתיבה וזה, ושיהיה שם, כי אי אפשר לדעת כמה זמן הם צריכים להישאר שם. אז גם שיהיה דברים שאפשר לעשות אותם בשקט. יומן אישי, אני חושבת שהכתיבה היא יכולה להוות מיכל מאוד מבסט. כתבתי את נושא הקראת סיפורים, אני זוכרת, אחד הזיכרונות הראשונים שלי, מגיל 3, הזיכרון הראשון שלי למעשה מלחמת יום כיפור, שאני יושבת מתחת לכיור, ילדה קטנה, ואמא שלי מקריאה לי, בוא אליי פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב תנוח אל תירא, ותעוף בחזרה. ואני זוכרת את זה בתור מעבר כל כך מרגיע, שמאז הסיפורים בשבילי זה משהו מרגיע. נתקעתי עם הבת שלי במעלית, היה לי במקרה ספר, ישר דבר ראשון פותחת עם הפלאפון, עד שיבואו לחלץ לנו, מקריאה לסיפור. וזה גם עוזר לי, וגם זה נורא מרגיע, הסיפור זה משהו סופר מרגיע בשביל ילדים, וגם בשביל המבוגר, אז גם אני חושבת שכדאי לשים ספרים בתוך החדר האטום, ולקחת את זה, כל מה שההורה יכול לזהות גם שהרגיע אותו אי פעם, הוא יוכל להעביר את זה לילד, מתוך החוויה שלו. מבחינת רגיעה, אוקיי, זה סיפור, כי קפצתי אבל, אז אני שנייה חוזרת, סליחה, מודעות לאינטונציה, טון דיבור וקצב דיבור. לפעמים כשאנחנו לחוצים, אנחנו לא שמים לב, אנחנו מדברים טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, וכזה, הכל דחוס, דחוס, דחוס. ויש אנשים שמטבעם, הם גם ככה מדברים, ויש אנשים שהפוך. אז אני חושבת שהמודעות לזה היא חשובה,
כי יש משהו נורא נורא מבסט במקצב ובאינטונציה, והרבה פעמים פשוט שוכחים את זה. אז זה משהו שאני תופסת עצמי גם לפעמים, בתוך פגישה טיפולית רגילה, לאו דווקא במצב כזה. ויש מטופלים שזה ממש משפיע עליהם, אז אני חושבת שהייתי בוחרת לזכור את זה, את הדיבור האיטי והמבסט, ולפעמים טונים נמוכים זה מרגיע וכל זה. לגבי רגיעה, כשיש ממש לחץ של סכנה, זה לא כל כך הגיוני לצפות ממישהו להיות רגוע, וזה גם לא כל כך אפקטיבי, ואני חושבת שיש היגיון בדריכות של הגוף במצב הזה, אז כל מיני טכניקות שמנסות לייצר הרגעה הן לא מתאימות בכל מצב. כן, נשימה זה משהו שהוא הכרחי, גם בשביל לחשוב, בשביל לשמור על מרחב מנטלי של חשיבה בכלל. אבל השהות בגוף ורגיעה היא לא תתאים בכל מצב, ושוב, אני בשמחה ינהל אחר כך דיון ותגידו לי מה אתם חושבים, אבל זה נשמע כמו משהו שהוא להפך, צריך אולי דווקא לעשות פעילות גופנית, ולקפוץ, ולעמוד, ולהזיז את הידיים, ולנער את הידיים, ואולי לקרוא עיתונים, ודברים שהם הרבה יותר פיזיים לשחרור. מבחינת יצירת שגרה וסדר במצב כאוטי מתמשך, אז בואו ניקח את זה לשני מצבים, כי המצב ההזוי הזה שאנשים נמצאים בחדר אטום 19 שעות, זה לא יאומן. אבל אני חושבת גם במצב כזה, צריך באיזשהו שלב לייצר איזשהו שגרה, כי אחרת זה נהיה נורא אמורפי. אנחנו עכשיו נעשה ככה וככה, ואחר כך נעשה כך וכך, וקצת לנסות לשמר איזה עוגנים של להאחז במשהו, כי מאבדים כבר את תחושת הזמן, אני חושבת, מבחינת מציאות של עכשיו שאנחנו נמצאים בה, נגיד מציאות של מלחמה, והשגרה שלנו משתבשת, ומול ילד הוא מדבר הרבה על הרצפים האלה שנקטעים לנו בזמן משבר וטראומה, אז בעצם טענה, וזה, אני ממש אוהבת את הגישה שלו, שהיא מחוברת חוסן, של לנסות לשמר את כל המקומות האלה של השגרה ברצף התפקיד, בין אם זה תפקידים סבא, סבתא, בעל, אישה, אחות, בין אם זה תפקיד של מטפל, הזהות שלי, רצף הזהות, בין אם זה רצפים חברתיים, אז להיות בתוך הקבוצה של קבוצות השייכות שלי, לנסות לשמר את זה. כשיש מצב מצוקה, לא תמיד יש כוח. אתמול צריכה להיות באיזה קבוצה, ומה זה לא בא לי, כאילו ממש עם הטלוויזיה וכל זה, כל מה שרציתי להמשיך לראות את הטלוויזיה. והכרחתי את עצמי להיכנס, רק כי אולי לא היה לי נעים, ולא יודעת מה, הייתי אמורה. כל כך שמחתי שנכנסתי לזה, כי זה היה תקשורתי, וזה היה להעביר ולתמוך, ולראות ולראות ולהשמיע. אז לפעמים אנחנו צריכים כאילו לדרבן את עצמנו, לדרבן את עצמנו, ליצור את המצבים האלה, ולזכור שגם אם אין כוח באותו רגע, זה כמו כושר כנראה, זה אחר כך תמיד עושה הרגשה טובה. אז כל מה שקשור בשימור רצפים, Basic PH, בעצם מי שירצה מידע, אני אוכל לשלוח אולי פרק, אני פשוט לא רציתי עכשיו להתעכב על Basic PH, כי אני חושבת שהמודל הזה, שהוא נפלא, אולי כרגע למצב של סכנה, של התמודדות ועזרה ותמיכה בטראומה, בעת הטראומה ממש, זה כרגע אני שמה את זה קצת בצד, זה מודל שכל כך יכול לעזור לקצת שזה נרגע, לא במצב הסכנה. כי אז בעצם מזהים את המשאבי חוסן, אוקיי? זה לא שזה בכלל לא אפקטיבי לעכשיו, אבל אני פשוט שמה את זה בצד, כי למשל כל התחום של השפה הרגשית, אני לא בטוחה שזה נכון לקחת את הערוץ הרגשי, ובזמן הטראומה לתת לו ספוט ופוקוס, כי בגלל שזה ניהול מצב חירום, אני כן חושבת שצריך אפשר את התיקוף ונרמול של רגש, אבל לא הייתי לוקחת עכשיו ערוץ רגשי ואומרת לו בוא תביע את הפחד שלך, ונורא נתרמתי דנה ממה שאמרת, אבל אני נותנת פה עוד זווית למצב של עכשיו יש סכנה, כאילו עכשיו אם אני אהיה בתוך הרגש זה יציף אותי, ואני או שאני אקפה או שאני אהיה מוצפת, ואולי הדבר הכי נכון לי ברגע זה כדי להתמודד זה להיות בניהול הזה, בניהול ובתפקוד במציאות, ואת הרגש לשמור לאחר כך. אז אני עוברת הלאה. מבחינת משימות קטנות,
לא להעמיס, תפקודים שכליים. עכשיו, אם הייתי עושה עכשיו את המצגת הזאת והייתי שמה המון דברים, אני לא יודעת אם כבר הייתם הולכים לאיבוד. אנחנו יכולים להכיל קצת פחות במנות יותר קטנות. והתפקודים השכליים זה כל המקום הקוגניטיבי הזה, כדי לא ללכת לאיבוד שם, זה כמו הבסיס שלנו, היכולת לחשוב ולשהות במציאות. אז כתבתי לזהות חפצים בסביבה, חיזוק תחושת חיבור למציאות, משחקים שמערבים גוף ותנועה, לגבי זיכרונות, נגיד מקומות שהיה לי כיף להיות בהם, ואפשר לעשות את זה גם משחקי, עכשיו כל אחד יגיד מקום שהיה לו כיף להיות בו. זה לעבוד על הזיכרון הטוב, על הדבר הנעים, משהו נעים שקרה לי השבוע, אוכל שאני אוהב. אוכל שאני אוהב זה נורא פשוט, ואני חושבת שאנחנו יכולים גם לקחת השראה מעבודה עם ילדים חרדתיים, באופן כללי, כי לפעמים ילדים חרדתיים, בטח בתחילת עבודה איתם, הם צריכים את הדברים הנורא פשוטים, שזורקים להם כדור ואומרים להם בוא תחשוב על משהו בצבע אדום. בסדר? או עושים כאילו זורקים כדור. אני לא יודעת אפילו אם הייתי זורקת כדור לילד שבחדר האטום עכשיו מפוחד, כי אולי זה גם היה יכול להפחיד אותו. הייתי עושה כאילו אני זורקת לו כדור, ומי שאני כאילו והוא תופס, אז הוא שיגיד משהו, אני אומרת לו איזה צבע, והוא צריך להגיד משהו בצבע. כאילו שזה הכי פשוט, זה לא דורש ממנו חשיפה מאיימת. עיגון משאבי חוסן, וזה מה-SE ספר CBT של מולי לעד, התנסות של לדמיין טעם, משהו מאוד טעים, וממש לשהות בהרגשה, ולהרגיש את זה בפה, ולהרגיש אם זה קר, ואם זה חם, ואם זה מתפצח, ואם זה מתחלק בגרון, וזה, מה הרגשות, כאילו לחבר לתחושות הגופניות. זאת אומרת, המקום של הדמיון, בחיבור לגוף, הוא מעגן איזושהי תחושת ביטחון. רגע, אני פה לא רואה משהו, וכל הדברים הנעימים שאני יכול להיזכר בהם כעת. אתה לא לבד, אני חושבת שאחד הדברים הכי משמעותיים, כי גם אם אנחנו מדברים בטלפון עם מישהי שנמצאת עכשיו בחדר אטום בעוטף עזה, ופחד אימים, עצם ההרגשה שהיא לא לבד זה כבר המון. הדואליות בהתייחסות זה כדי מצד אחד לתת מקום ותיקוף לרגש, ומצד שני את המקום שמעודד. אני יודעת שזה מלחיץ, זה נכון, אני שומעת שזה מלחיץ אותך, אפשר להבין את זה, כמה שזה מפחיד, אנחנו יכולים להתמודד, והעזרה תגיע. לא זוכרת מי סיפר, היה בטלוויזיה אולי מישהו סיפר שמה שהחזיק אותם זה שכל הזמן אמרו להם העזרה בדרך, אוקיי? לאורך המון זמן, אבל זה החזיק אותם. מה עזר לי בעבר? להיזכר. המקום של לתקשר את הדברים, לתקשר, אם אנחנו מנהלים קבוצה או עוזרים למישהו, זאת אומרת, היכולת לאפשר לקבוצה לתקשר אחד עם השני מה עזר לי בעבר, זה גם, זה נותן משהו, כדי לא להשתבלל. יכולת אדם לחשוב על העתיד, דברים שבא לי לעשות שהשגרה תיגמר, מה הדברים הכי כיפים שנעשה כשזה ייגמר, איזה בן אדם אני מחכה לראות שזה ייגמר, מי חשוב לי, מה יקר לי. לגבי חיזוקים חיוביים, כי אני חושבת על הורים במצב כזה של פחד אימים, אז הדברים הכי פשוטים שאולי נחשוב עליהם ברגיל, אנחנו יכולים לשכוח. אז כאילו לזכור את המקום הזה של כמה הילד גם צריך את החיזוקים על הדברים הכי קטנים, שהוא ייתן לו תחושת סוכנות. כל הכבוד, זכרת לקחת, זכרת לזה, עזרת לאחותך, אני מה זה גאה בך, ואתה ממש, אתה נפלא, וזה כל כך משמח, אתה מתנהג בבגרות, כאילו לתדלק את התחושה הזאת של המסוגלות והסוכנות. במישור הקוגניטיבי, מחשבות חיוביות, כאילו לפמפם, זה אצל מולי לעד, זה ה-basic page, זה ה-B, זה התפיסות. אז לכל אחד יש תפיסות אחרות שעוזרות לו, אבל אפשר לרכז את כל המשפטים האלה, התומכים, את כל המחשבות החיוביות, וממש לכתוב אותם, ולשמור אותם. ויש את המסרים לילדים, שהצבא חזק, ואני שומעו, אני חושבת שאם ההורה לא כל כך מאמין במשהו, אני חושבת שהצבא חזק, בסדר? אני תמיד אחשוב שהצבא חזק, אבל ההורה צריך להעביר מסר שהוא גם מאמין לו, אז שימצא באותו רגע את המסר שהוא יכול להאמין בו, ושהוא מסר מחזק כדי להעביר לילד. גם אם קשה אנחנו נתמודד וזה יעבור. זה המקום שלכם לעצמית שהזכרתי, ופה ההתגייסות שהזכרתי, קשיבות לגוף, שגם את הזכרת את זה דנה,
חשבתי על המקום של שירה, אמרתי, איך אני יכולה לעזור למישהו, הוא נמצא בממד רחוק, והוא אפילו חייב להיות בשקט, בסדר? חשבתי על משהו יצירתי, הייתי אומרת, אני יכולה אפילו לשיר לו, אבל שיר כאילו באיזה טון לא מרגיע, ולהגיד לו לעשות איזשהו קצב בשקט, כי אולי הוא לא יכול לשיר איתי. כאילו, יש כל מיני דברים שהם יכולים להרגיע, גם אם הוא צריך להיות בשקט. אם אני אבחר להשתמש בערוץ הדמיון, אני חושבת שאני אשאל את הילד אם זה נעים לו לדמיין עכשיו או את המבוגר. כי לא לכל אחד זה יהיה נכון עכשיו לדמיין, בגלל הצורך להיות מחובר למציאות ודרוך למציאות. בסדר, גם יש הבדל בין המבוגר לילד. המבוגר בוודאות הוא צריך להיות מחובר עכשיו למציאות. אני לא יודעת כמה הוא יוכל לדמיין בסיטואציה כזאת, אם עכשיו מסתובבים לו אנשים מסוכנים מחוץ לבית. אבל אני מדברת על הסיטואציות האלה, אני לא מדברת על הפוסט, על האחרי, אני מדברת על בעת הטראומה ממש. ומצד שני, אם זו טראומה מתמשכת, אז אנחנו כן נצטרך למצוא את המקומות שעוצרים ונושמים, נרגעים ומדמיינים, בסדר? אבל פשוט לקחת את זה בחשבון, שלא לכל מצב זה מתאים להירגע, ולא כל מצב מתאים העיבוד הרגשי, וצריך כל מקרה להרגיש ולחשוב. ומטפלים שרגילים לעשות עיבוד רגשי ולעבוד עם דמיון, אז בואו ניקח את זה בחשבון שלפעמים מישהו מוצף, משהו צריך כרגע זה באמת את החיבור למציאות ולגוף. במי אני יכול לעזור? כתבתי לי אייל, כי פשוט נזכרתי. הדוגמאות האישיות לפעמים הכי ממחישות, אבל אני אעזוב את זה. לא אעזוב את זה. משהו קטן. ילד שאני הייתי בגן, גן חובה, שלי אמרה לי, את רואה את הילד הזה? הוא בוכה. זה היה יום ראשון בגן, תלכי לעזור לו. זה עשה לי את היום. פשוט. מה אותו, כאילו זהו, אני לא הייתי כבר לא פחדתי. אוקיי? אז כשאתה עוזר מישהו אחר זה תמיד גם מעצים. לגבי מנגנוני הגנה, לזכור שזה טבעי, אוקיי? זה טבעי שיש ראייה של שחור ולבן וטוב מול רע, וזה הגיוני גם, כי במצב סכנה אין אפשרות לראות את כל האפורים, כי צריך לעשות החלטות מאוד מאוד מהירות. זה מסוכן? זה לא. זה בטוח? זה רע? זה טוב. אז גם לזה אפשר להיות בחמלה וסובלנות. יש שלב שזה כבר לא אפקטיבי, כמו, יש הגנות שהן נורא אפקטיביות למצב מסוים, כמו ניתוק, כמו דיסוציאציה, זה יכול להיות הכי הגנה אפקטיבית למצב מסוים, אבל באיזשהו שלב היא מאוד לא אפקטיבית. אז לכבד את ההגנה הזאת בהתאם למצב. שלפעמים ההגנה הזאת היא ממש טובה לאותו זמן. מה טבעי, התפרצות, קיפאון, ניתוק, בכי והצפה, ראייה קוטבית ומפצלת. וקטעתי מה נדרש, אז שוב חשבתי על אותם ילדים שצריכים את החיבוק ואת ההולדינג, גם דיברת על חיבוק, אני חושבת שזה נורא חשוב, כי זה נורא נותן את ההחזקה הזאת ואת העיטוף הזה שחסר. ואני חושבת שהנושא של הוויסות של מבוגר שלא מתפרק, כי בעצם אם המבוגר מצליח להעביר לילד מסר שאתה פוחד אבל אני בסדר, אני לא מתפרק, אני בסדר, אז זה נורא נורא מבסט אותו, ובגלל זה אני חושבת שזה נורא מתחיל מאיתנו, במה שאנחנו מעבירים, גם כהורים, קודם כל, איך אני חושבת שבגלל שאנחנו בני אדם, אז אוקיי, אני מדמיינת את עצמי במצב כזה, יכול להיות שהייתי מתפרקת לאיזה רגע, והייתי אוספת את עצמי, והייתי אומרת לילד, מתווכת לו את המציאות, לתת לו היגיון, הוא צריך את התיווך. נכון, היה לי קשה, לרגע ככה קצת פרקתי, ועכשיו אני בסדר, והכל בסדר. זאת אומרת, התיווך הזה כל הזמן, והחמלה עצמית גם בשבילנו, והחזקה. חיזורים פרונטליים במוח, זה שוב, התפקודים המוחיים. את דיברת, דנה, זה מתחבר למה שאת אמרת, שלא היה להם בית, אז בעצם יצרתי איתם את המרחב שלהם, את המרחב הפנימי הזה. אז גם אני חשבתי על זה, על המרחב הפנימי הבטוח, שמבפנים, וחשבתי אפילו על המושג סנטר, שבשבילנו כמבוגרים, נגיד, אנחנו חושבים, עצם המילה סנטר, זה כבר מחבר אותי למשהו מבפנים. יש אפילו מילים שאנחנו יכולים לחשוב עליהם, שהם יחברו אותנו לאיזו חוויה או הרגשה. ואולי אם נחשוב עליהם לפני, יהיה לנו יותר קל לשלוף אותם ברגע שנצטרך אותם. וגם אפשר לחשוב עם הילד לפני, כאילו, אנחנו עכשיו מחוץ לחדר, אתמול היינו בתוך החדר, בוא נחשוב מה יכול לעזור לך, יחזור לך שניקח את הבובה הזאת שלך, שאתה כל כך אוהב אותה לתוך החדר, שנכין לך אותה ליד המיטה, יעזור לך שכך וכך. היצירה,
שאנחנו מכירים, שיכולה לעזור גם להסחת דעת, לביטוי, לשחרור, לשימוש בכוחות אגו, שיתוף חוויה עם אחר, הכלה עצמית והרגעה. ופה הבאתי כמה דוגמאות בציורים, אז שזה המקום של השחרור והסובלימציה, ופה יש גם עבודה משותפת, הפורקן הזה. יש פה, כתבתי על המנדלות, אוקיי, ציור חופשי, אני פשוט מראה פה ציור שמבטא שערה פנימית, איך זה בא לידי ביטוי בתוך המדף, וגם כאן, שאנחנו יודעים שלפעמים שיש חרדה, זה בא לידי ביטוי בחזרתיות, ולפעמים אנחנו נתקלים במטופלים עם קצת OCD, או התנהגויות כאלה, OCD, וציורים עם נוקשות, אבל אני חושבת שבמצב חרדה, יש בזה היגיון, ולפעמים זה יכול מאוד מאוד לעזור, לעשות את הדברים האלה שהם קצת חזרתיים. גם אפרופו מוזיקה חזרתית, יש מוזיקה שהיא יכולה להרגיע, אבל שוב זה אינדיבידואלי, אבל פה אני אראה לכם תמונות שהם ציורים שבעצם הם אפשרו ויסות למישהו שהוא במצב חרדה. זה ביטוי רגשי בפלסטלינה, אבל פה הנה כל מיני ציורים כאלה. זה ממש ציור מידה של OCD, אבל דברים כאלה נורא יכולים להרגיע. עכשיו, חשבתי על עוד דברים שזוכרים אותם בתוך חוויות, נראה אני רק אראה גם את זה, נוקשות מתוך צורך בשליטה, מילוי שטחים, זה מצב יותר גמיש, בסדר? אפשר גם לאפשר חומרים קצת יותר גמישים. הסחות דעת, אני רוצה לתת דוגמה, אני רגע אצא מהמצגת פה, על יש היפוך תגובה, בסדר? מכירים זה גם סוג של הגנה. אני חושבת שנתקעתי במצבים בחיים שהיה איזו סיטואציה קצת מאתגרת וקשה, בעיקרון היא יכלה להיות ככה. אני חושבת שאפשר לקחת את זה בחשבון, שכן לעשות דברים קצת שוטיים, קצת היפוכי תגובה, בעיניי זה גם אפשרי. וזהו, אני אשמח לפתוח לדיון, ולשמוע אולי גם מהניסיון של המשתתפים כאן, או מחשבות שיש להם, גם אם אין להם ניסיון, אבל מתוך ניסיון עם מטופלים מסוימים, הם יכולים לעשות אדפטציה, או להציע דברים לעבודה במצב שהוא ממש מצב חירום, כמו שאנחנו נתקלים בו עכשיו. בסדר? אז אני כבר לא בשיר, נכון? ואתם יכולים לפתוח רמקולים, ומי שרוצה או לשאול, או להעיר משהו, או להציע משהו. חשוב. אני רק אציין בגלל שאנחנו גם נעבוד הרבה בזום, וגם הזכרת צילום, אני כתבתי 2 מאמרים שמתייחסים לעבודה מרחוק, ואחד מהם הוא פורסם בחיפה, טיפול ברחוק, קריאה לחלוציות, ושם יש המון כלים גם לעבודה בצילום, וממש טיול שעשיתי עם ילדה שפחדה לצאת מהבית במשך חודשים, מרחוק, וצילום בגינה, ושליחה, ותקשורת, וכל מיני, על הנושא הזה של להגיע אליהם בכלל, של להצליח למצוא את הדרך, לפלס את הדרך על המטופל, במיוחד עם הנוער אחרי הקורונה, שהם עוד לא הצליחו להשתחרר מזה, ההשפעות של הקורונה עוד מורגשות שם, ואני אציין רק עוד משהו אחד. זה תחום מטורף, מה? אני אציין רק עוד משהו אחד אחרון שעלה לי בראש, של הנושא של הקרקוע, שכשאפשר ללכת על האדמה, שכבר יוצאים, רגליים יחפות על האדמה, לגעת בטבע, כאילו זה נראה לי אחד בין הדברים המקרקעים, לאנשים שנשכב על, לא יודעת, חוץ, לנשום את החוץ. ומים. ומים.